האם יכול להיות שברגע הזה, בחדר הלידה של בית החולים השרון, שזכה לשם האומלל קמפוס גולדה, האם ברגע שבו זיגי אוחז בעדינות בגופו של תינוק זעיר ושולף אותו מרחם אמו, האם ברגע הזה התחילה בעצם הספירה לאחור עד לרגע החגיגי הבא? The Oscar goes to... זוהר אורבך! כן, כן, גבירותיי ורבותיי, מבין כל מי שהתרוצץ בחדר הלידה הוא האחות המתרחצת והאחות המסתובבת והמרדימה שלא תאמינו פעם עשו עליה כתבה חיובית בעובדה והרופא האופטימי מטבעו. מבין כל אלה היה רק אדם אחד קטן שכבר היה לו סרט בראש. ולילד הזה קוראים זוהר, והסרט הזה מוקדש לו. זה הזמן, חברים וחברות, לקחת אתכם למסע אל העתיד, מהסוג שזוהר כותב כשהוא רחום שעות אל המחשב ומכה במקלדת בקצב מוחו הקודח. אבל הפעם אנחנו עושים את זה עבורו. אנחנו ואנשים שכמוהו חלמו לעשות סרטים ולגעת בקצות הדמיון. אנשים שזוהר אוהב מאוד. אנשים שכמוהו אוהבים קולנוע. תשמע זוהר, כל החיים אומרים לך שיום אחד תתחתן עם איזה רוזנת עשירה, שתאפשר לך גם לחיות כמו בוהמיין וגם לאבד כמה סוודרים שתרצה. עכשיו תראה את זה קורה. רוזנת צרפתייה יפהפייה מתאהבת ביוצר עם העיניים הבוערות. היא מביאה אותו לפגוש את הוריה בטירה שלהם בלב פרובנס. הבטלר המהודר פושט באיטיות את מעילו של זוהר. ההורים שלה מזמינים את הזוג הצעיר לארוחת ערב מפוארת סביב שולחן באורך של איבינג גבירול. המלצרית נדין, נדיבת המחשוף, ניגשת לשאול את האורח אם ירצה אבז מאושן בזיגוג פירות יער או קוקובן מונח על פירות שורשים. זוהר יקה את הנוכחים בתדהמה כשיצעיר בלחש שתספיק לו רק חצי כוס מים. הוא לא יעז לומר להם מה באמת היה שמח לאכול. כבר ירד השלג בהרים רחוקים, ובשלג אנו צועדים. כי בתוך היער האפל מחכים שלגיה עם כל הגמדים. חורפים שבעה חיכינו לך, לא קרת אבל אני. הוא גם לא יגלה להם כמה שנים פינטז איזה טעם היה בעצם לתפוח המורעל מהאגדות. כשהשעון צלצל צלצול אחרון, נעלם הכסף, וסינדרלה הייתה... רק אחרי המון שנים, כשתוכנית תחקירים יוקרתית תשדר כתבה בלעדית על הביוגרפיה של הבמאי המצליח, וזה יקרה ממש ערב הבכורה של הסרט החדש שלו, רק אז ייחשף הסיפור האמיתי על זוהר ועל מה שבאמת קרה. אז התברר איך הילד שרקד עם שלגיה
וחלם לגעת בקצה המחט שדקרה את היפהפייה הנרדמת, איך הילד שפיזר אבקת פיות סביבו בכל טיול אתגרי שאליו סחבו אותו, איך הילד הזה הפך בסוף לפריק של קוונטין טרנטינו שמעריץ את סקורסזה, עוקב אחרי כל דיאטה של רנה זולווגר, ומדקלם בעל פה סצנות שלמות מתוך ולץ עם בשיר. זוהר, אתה בטח לא יודע, אבל אני מרבה להשתמש בך בתור טיעון לזה שהסרט ולץ עם בשיר הוא לא סרט לקהל אליטיסטי מצומצם, אלא מתאים לכלל האוכלוסייה מגיל 12 עד גיל 120, בגלל שאתה היית הצופה הכי צעיר אי פעם בסרט הזה, הראשון שהגיע, זה היה טיעון לכל המפיצים. אתה יכול גם לדמיין מה זה עשה. אם גם לך יש את החלום הזה, אז זה מה שהייתי אומרת לך, זה רק תחלום אותו ובגדול. שמע איך נוחש הרוח בלילה, שים את ידך ביד הענק ובקש חלום קטן. יום אחד חייתה נערה עולכנה בן, היא הייתה יפה כל כך אשר אבל פתאום היא הנחשבה נוראית. ואז? גדודים של תחקירנים הוליוודיים, פרחי גיא פינס ועורכי דוקו סלב יחפשו יום אחד את חומרי הוידאו הללו, את זוהר בהופעותיו הראשונות. הם לא ידעו שהפעם הראשונה של זוהר עלי בימות אכן תועדה בוידאו, אבל מחדל חמור שהרה בשדה התעופה של ציריך גרם לאובדן של הקלטת היקרה ההיא. הראל מסרב עד היום לקבל עליו אחריות למחדל, אילנה לא מסוגלת להזכיר את הקלטת ההיא בלי להביט בבן זוגה באלכסון. דבר אחד למרבה הצער ברור, הקלטת, אותה קלטת שבה נראים זוהר ויעלי מעלים ביחד את המערכון האלמותי אוף או בורקס, וזוכים במקום השני בתחרות הכישרונות הצעירים של שורש לשנת 2006, הקלטת הזאת הייתה ואיננה עוד. אבל מי שישנה ועוד איך ישנה, היא מי שלעולם תהיה אשת מהנדס הגדולה מכולן, והסכימה במיוחד בשבילך זוהר, לשחזר את מה שעבד לנצח בקלטת היקרה ההיא. זוהר, כמו שאתה רואה, ככה לא נראיתי כשהייתי אשת מהנדס. השנים עברו ועשו את שלהם, ואני הלבנתי, לא יאמן, בלילה אחד זה קרה לי זוהר. בר מצווה מאושרת, וחיים מאושרים, ותדע לחנך את ההורים שלך ברוח הזמן, שיהיו טובים ושיבינו אותך. זוהר, אני מאחל לך שתלך אחרי הדמיון שלך, שהוא פרוע ויפה, ותאמין בו, ותאמין בעצמך, ו... תדע לקבל את כל האהבה שאתה מקבל מהמשפחה שלך, שאני רואה שהם מתים עליך, והחברים שלך, ולהפוך את כל האהבה הזאת לאנרגיה טובה וחיובית, וביחד עם, עם הדמיון ועם האמונה שלך בעצמך, יהיה לך רק כסף מחר. וכל זאת, אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך. ינסו ללמד אותך זוהר כל מיני מילים חכמות כמו קאט ודיזול ואנטי קליימקס וקונטרפונקט, ואיך בונים מתח תסריטי ואיך עושים אסטבלי של הדמות, ולמה אסור בשום פנים ואופן שיהיה לסרט יותר מסוף אחד. אז לסרט הזה אין סצנת סיום, זוהר. הוא נשאר פתוח. הוא מחכה לך.